שלום FXP, כאן אורי, וזה האנבוקסינג השביעי שלי. יש לי היום כמה חבילות מכמה אתרים. קיבלתי את החבילות האלה היום בבוקר. אני אפתח אותם, מעניין. אוקיי, אז בחבילה הראשונה יש שוריקן שהזמנתי, כוכב נינג'ה למי שלא יודע. זה כל מה שהיה בחבילה הראשונה. זה כל מה שהיה בחבילה הראשונה. זה החבילה השנייה. אוקיי, זה מפוקל פרייס החבילה הזאת, והזמנתי אייפון לבן מזויף, והוא הגיע שבור כמו שאתם רואים. אוקיי, הוא הגיע שבור, אני צריך להגיד להם את זה. הזמנתי פומפה לאייפון שמחזיקה את האייפון, היא כמו מעמד כזה. זה שעון של אדידס עם רצועה חומה, הזמנתי את זה לי. אוקיי, זה דבר כזה שאתה מחבר על הברז בבית, וכשאתה פותח את המים, כשאתה מפעיל מים קרים זה מאיר בתאורה כחולה, וכשאתה פותח מים חמים זה מאיר לך בתאורה אדומה. זה לא עלה הרבה, וחשבתי לנסות את זה בברז של הכיור בשירותים. זה כל מה שיש בחבילה השנייה. זה החבילה השלישית. עם פרייס אנג'ל. וואי, זה הגיע מהר. זה שעון שזה גם הצית. קניתי אותו בגלל שראיתי את אחד מחברי הפורום מפרסמים, וזה היה נראה מגניב. שעון משולב עם הצית. נבדוק אותו אחר כך. אוקיי. ומאוורר בחיבור USB למחשב. אז בואו נראה מה היה לנו פה. היה לנו מאוורר, שעון לד של אדידס, שעון מצית, אייפון מזויף שבור, שוריקן, מעמד לאייפון בצורת פומפה או לאייפוד, ומה שנקרא ווטר גלו. תודה רבה.